אז מה קורה חברים? כאן הפיראט הכי מסוכן בעולם. טוב, זה קרינג' אז אני אפסיק את זה. אוקיי חבר'ה, אנחנו בפרק מספר 6 של בלוקספורט. הגעתם למטרה בפרק הקודם. אז הנה התגובה של הפרק הקודם. תודה למי שכתב אותה, מעריך את זה. ולפני שמתחילים את הסרטון, בפרק הקודם הגענו level 162, אני יודע, לא הוספתי את הקטע של הגריידינג, כי זה היה קטע מאוד חופר, וגם ככה הסרטון יצא ממש ארוך, אז קיצרתי את זה בזה שאני פשוט מסיים את הפרק בזה שאני קונה פרוט וזהו. אז כן, עכשיו אנחנו נתחיל לעשות את הקווסטים, נמשיך לעשות את הגריידינג, נקנה היום עוד פעם פרוט, כנראה פרוט אחד, לא בטוח, אולי עוד אחד, אני לא יודע אם אני אצלם את זה רק היום, כי אני לפעמים אצלם כמה ימים, בשביל שיהיה יותר נוח. אז בואו נגיע לאי ונתחיל לעשות את הגריידינג שלנו. חבר'ה, אני חייב להגיד תודה. הגענו ספציפית שאני מעלה את הסרטון הזה, ספציפית שאני מצלם את הסרטון הזה, סליחה, אנחנו על 53 סאבים, שכן, זה לא הרבה בשביל הרבה אנשים, אבל בשבילי באמת אני ממש מעריך את זה חבר'ה, תודה רבה, לדעתי זה מלא, זה באמת, תודה על זה שאתם תומכים, שמים סאבים, ראיתי מלא תגובות יפות וכל מיני כאלה, באמת ממש יפה, כל הכבוד, כאילו, לא כל הכבוד אלא ממש מעריך את זה. אני אשמח לכל מי שעדיין לא עוקבים, שישימו סאב, אני אוהב את זה, שימו לייק, זה לא עולה כסף, אתם יכולים פשוט לשים לייק, להירשם לערוץ וזהו, זה סתם תומך, ואם אתם אוהבים לצפות בסרטונים ורוצים תוכן יותר טוב, כמובן שזה יעזור, כמובן זה מעלה לי את המוטיבציה, מעלה הכל, אנחנו באמת, אני שם לב שאנחנו, נראה לי עוד מעט בסך הכל, אני יודע שזה לא באמת מסמל כלום, אבל בשביל זה מסמל הרבה, עוד מעט אנחנו על 1,000 צפיות בסך הכל, כאילו אני יודע זה דבר שאף אחד לא, אף פעם לא מתעניין, כאילו כמה צפיות יש לכם בסך הכל, אני אישית לדעתי זה די נחמד לדעת כמה בסך הכל, וזה נחמד, יש לנו כבר כמה סרטונים מעל 200 צפיות, שזה פשוט מטורף מצדכם, באמת, אתם צופים, תודה, באמת, ממש מתרגש, באמת, אנחנו עולים משהו כמו, כמעט כל יום אנחנו עולים לא יודע, יש ימים שאנחנו עולים 10 סאבים, 5 סאבים, באמת, תודה רבה. וחבר'ה, עכשיו שאנחנו ב-53 סאבים, זה אומר שאנחנו פחות מחצי דרך ל-100, שזה מספר תלת ספרתי גדול, זה אומר, זה הולך להשפיע נראה לי ממש על הערוץ, באמת, אני ממש אשמח אם כולם ישימו סאב ונגיע ל100 סאבים, תשתפו, בשביל אם אתם יודעים שחברים שלכם גם אוהבים בלוקספורט, ובכללי אני כנראה אצלם תוכן אחר, אני יודע שאני אומר את זה מלא פעמים ועדיין לא צילמתי. אני חושב שפשוט עכשיו כל עוד אתם מגיעים למטרה, אני אעלה בשבילכם בלוקספורט, כי אני רואה שאתם אוהבים את זה, ובאמת אין יוצרי תוכן בארץ של זה, אז המטרה שלי זה להיות היוצר תוכן הראשון של בלוקספורט, וכן, אז אוקיי, יש לנו עוד 11 לבלים, צריך לעלות בשביל להגיע לבחורים הבאים שאנחנו נצטרך להרוג, אנחנו לאט לאט מתקרבים ללבל 200, סליחה, עוד קצת, אנחנו נגיע לשם, וגם לאט לאט מתקרבים לסקנד סי, יש לנו עוד הרבה, אני די בטוח, תתקנו אותי אם אני טועה, זה בלבל 700 עוברים לסקנד סי, או 750, נראה לי 700, עוברים לסקנד סי. נחמד, המטרה בסדרה הזאת, בכללי זה להגיע ללבל מקס, כל מי שרוצה לעזור לי עוד הפעם, בגלל שאתם כל כך נדיבים, באמת, לא אומר את זה בצחוק, באמת, אני מעריך את זה, פשוט אני, לדעתי, עד שאני לא אגיע לסקנד סי, אני פחות רוצה, ובינתיים אני רוצה שזה יהיה רק אני בערוץ, לא, כאילו,
רק אני בצילומים, אחרי זה אני אצרף אתכם, אל תדאגו, לא יודע, אולי שנגיע ל-70 סאבים, 80, למרות שעם ההתקדמות הזאת זה נראה לי יהיה כבר עוד כמה ימים, אולי, לא יודע, עוד שבוע נגיע ל-20, מה אתם אומרים? אוקיי, חבר'ה, מישהו כתב לי בתגובות, הנה כאן התגובה שלו, אמר שבהגדרות של הבלוקספרוט אפשר להפעיל ככה שאני אוכל לראות את הדמג' שאני עושה בסך הכל, כאילו. אז בואו נראה כאילו, זה ככה עובד? כן, ובצד רואים, ממש כאן מופיע הדמג', שזה ממש נחמד לראות. ראיתי את זה אצל יוטיוברים אחרים, לא הבנתי איך עושים את זה, חשבתי לחפש, אבל פתאום אני רואה שמישהו כתב לי את זה, באמת תודה, באמת אחלה גבר. ככה אנחנו יכולים באמת לראות כמה מכה חדשה מורידה דמג' ולא סתם לראות לפי המד שלהם, באמת מעריך את מי שאמר לי את זה, תודה. אם יש לכם עוד כל מיני דברים שאני לא יודע או שאני לא עושה ואני צריך לעשות, תכתבו בתגובות, רוב הסיכויים שאני אעשה, אלא אם כן אני פחות בקטע של זה. כן, תכתבו בתגובות מה אני צריך לעשות, אני אשמח. באמת שאני משתדל לקרוא את כל התגובות, מקשיב לכם, חבר'ה, אני קורא כל תגובה שאני מקבל, אני נכנס לפעמון, מי שלא יודע, אז מראה לכם אם הפעמון, יש בצד ביוטיוב, יש פעמון, שולחים לכם הודעות, שזה, לי זה או כשכותבים לי תגובה, או סרטון של מישהו שאני צופה, אז ככה גם אתם יכולים לראות אם סרטון שלי עלה. שזה נחמד לראות, אז טוב, היום אני אשתדל להגיע עם הדארק סטפ למאסטרי 80. כן, זה יכול להיות נחמד. טוב, אז נמשיך עם הגריידינג, נגיע נראה לי לבל 170, בגלל שאני רוצה ללכת לקנות פרוט, אז אני אלך כאילו, אני אעשה עכשיו גריידינג, ורק עכשיו קלטתי שזה מקפיץ אותי, כאילו, זה הקפיץ אותי כשקפצתי משם. אז אני איך לעשות גריידינג עד לבל 170, זה אמור להספיק כסף בשביל לקנות פרוט. נראה לי פרוט כבר עולה לנו משהו כמו 50,000 כמעט, אני די בטוח. כן, הוא כבר עולה נראה לי יותר מ-50,000. פעם קודמת הוא עלה 49,000. וקיבלנו פלקון, שזה קצת מבאס. אוקיי, אז אני אתחיל לעשות את הגריידינג, אני לא יודע אם זה יהיה 2 קוויסטים או קוויסט אחד, אז נחזור לכם כבר כשאני אסיים. כשאני אגיע ללבל 170, אז נחזור לכם. אז אוקיי חבר'ה, הגענו ללבל 170, יש לי $53,000, בואו נלך לקנות פרוט. תכתבו עכשיו בתגובות, בלי לרמות, בלי ללכת אחורה ולראות איזה פרוט אני הולך לקבל. תגידו, תכתבו בתגובות לדעתכם איזה פרוט אני הולך לקבל, היום תכתבו אני רוצה שהתגובה של הסרטון הבא תהיה מה הפרוט האהוב עליכם, בכללי האהוב עליכם. אני יודע שהרוב יגידו דרגון כי הוא פשוט הכי טוב, אז מה אהוב עליכם? אולי יש מישהו שונה, למרות או דרגון או קיצוני, נראה לי, באמת לדעתי קיצוני יותר טוב מדרגון, לא צוחק. אני כבר חושב עליך, אותו בן אדם שתמיד אומר שאני צריך עזרה, הוא אומר לי את זה עוד פעם. בסדר, אני לא נעלב. אני מבין שאני לא מבין. טוב, יאללה, בואו נקנה פרוט. ואנחנו... let's go. וואו. אוכל, אין שאלה. הפרוט שחיכיתי לו לפחות לעכשיו, גם יש לו את ה-M1, שזה ככה. let's fucking go. אני יודע באמת, פשוט, וואו. let's go. אחי, מכה אחת. let's go. שיט. איך אני עכשיו אגיע לשם? טוב, בואו נלך לקנות סירה. אבל let's go זה הפרוט, לדעתי הכי טוב שאפשר להשיג. אז זה מרין. טוב, עזבו, לא אכפת לי. אני את שלי השגתי את לייט. זה עושה את הפרק שלנו כבר מוצלח. אחד הפרוטים הכי קלים לגריידינג.
הכי טובים לסקנד סי. בואו נקנה סירה קצת יותר גדולה בשביל להגיע מהר. לא נורא שזה עולה $1,000. אני יכול להשיג $1,000 בתיבה. let's go, בואו נלך. ולמה יש פה סירה של פיראטים כזאת, גם של מרינס. טוב, לא קשור. השגנו את הלייט פרוט. אני כנראה חושב שאנחנו נהיה איתו עד לסוף אם לא נקבל איזשהו מזל גדול, אני לא חושב שיהיה פה באמת סיכוי, למרות שבאמת שאם נקבל איזשהו פרוט לג'נדרי מטורף, זה יהיה וואו, זה פשוט, נראה לי זה יהיה הסרטון הכי טוב שזה יקרה. אם זה יקרה במיוחד בפרסי, פתאום פרוט מיתיק. אין סיכוי, אבל בקיצור, ביי סנט פרוט, היה כיף. עשית עבודה לכמה פרקים. פרק 1, 2, נראה לי 1.5 ככה. לא נורא. אז אנחנו עכשיו בדרך הזה, עכשיו אנחנו רגע צריכים לעלות. לא נורא, גם לפרוט הזה, כשנגיע אליו למאסטרי 10 נקבל מכה שזה של תעופה, והיא אפילו יותר מהירה, שזה הרבה יותר טוב. let's go, קיבלנו את הלייט פרוט, אנחנו כבר הרבה יותר חזקים. אנחנו כבר, באמת, נראה לי, אנחנו כבר level 170. פשוט, בחור שלנו לאט לאט נהיה יותר חזק, פרוט יותר חזק. אחלה, באמת. כנראה, אם נגיע לסקנד סי ועדיין לא אין לנו פרוט קצת יותר טוב מזה, אני אעשה את ה-awakening שלו, שהוא נראה לי ה-awakening שלו פשוט מטורף, באמת. שבור. אם אני אספים את הקפיצה, אני אגיע לפה. לא מאמין לך. לא הגעתי. טוב, לא נורא. בקיצור, תכתבו לי בתגובות מה לעשות, האם לעשות בסקנד סי, לא, לעשות ללייט פרוט awakening, כי אני יודע שהוא מטורף, ראיתי אותו, הוא אחד השבורים, awakening נראה לי בין הכי טובים. כן, תכתבו בתגובות אם W light או לא W light, תכתבו. נראה לי ביקשתי מכם יותר מדי דברים לכתוב היום בתגובות. נראה לי אתם גם ככה לא זוכרים שום דבר, ולא באמת תעשו שום דבר ממה שאמרתי. טוב, אז בואו נמשיך עם הגריידינג. בואו רגע נבדוק את המכה החדשה. אני באמת לא שיחקתי איתו כל כך הרבה זמן, אני כבר לא זוכר. נראה לי סתם הוא יורה כזה כוכב, המכה הראשונה שלו. אבל אני יודע שהמכה האחרונה, וואו, איזה מכה. כן, כזה לייזר של לייט. פשוט אפשר לעשות ככה, לקחת את כולם, ועד שהמכה שלך ניתנת, לעשות ככה. פשוט ממש קל לעשות איתו גריידינג, אני באמת. יאללה, בוא נהרוג אותו בקלות. כל אלה. מת? וואו. אוקיי, כבר יש לנו את התעופה, כפי שאתם רואים זה. הבעיה שאי אפשר, לא. אי אפשר לשנות את הכיוון. אי אפשר. זה קצת מבאס, באמת, אי אפשר לשנות את הכיוון, כאילו, בקודם היינו יכולים להסתובב מצד לצד, פה זה פשוט לאן שהסתכלת וזהו. New skill available, בוא נראה, נראה לי אני זוכר את המכה הזאת, כן, וואו, תשמעו, זה פשוט פרוט טוב מדי לכאן. בואו נשפר בשביל שהוא יהיה מטורף. פשוט ככה, רואים עד כמה הרבה יותר הוא מהר. הוא ממש הרבה יותר מהר מהסנד, מהתעופה של הסנד. טוב, נעשה גריידינג עד ללבל 175, ובלבל 175 נוכל לעבור ישר לקווסט הבא. אז לעשות גריידינג ואני אחזור אליכם עוד מעט. אוקיי חבר'ה, אז סיימתי את הקווסט האחרון, אנחנו בלבל 175. אפשר לעבור לקווסט החדש, נראה מי הם הבחורים האחרים שעכשיו איתם אנחנו נתחיל לטפל ועד איזה לבל אנחנו נצטרך.
הנה, דארק מאסטר. להרוג 8, נקבל על זה $7,500. הם פה נראה לי? כן. לא, זה לא פה. זה אנחנו נחזור אליו בעתיד, תזכרו את המקום הזה. הנה, כאן. כן, פה, כן. הם אמורים לעשות ספאון. כן, הנה הם. הם מזכירים לי, הנשק שלהם לפחות, קצת מזכיר לי את הבחורים באי השלישי, עם הפטיש החזק הזה, הם חזקים, והם מורידים לי דמג'. זה כבר יהיה קצת אתגר יותר קשה בינתיים. אבל גם אחלה דרך בשביל לעלות וואו. לעלות ללייט פוד שלנו את המאסטרי. אז בואו אני אתחיל לעשות גריידינג מהיר. וואו, אחי, אני באמת עוד שנייה מת. כאילו, מכה אחת כמעט הורגת אותי. חייבים להיזהר נגד אלה. טוב, חבר'ה, נראה לי אני אחזור לכם כשאני אגיע ללבל 180 או 85. אני אעשה 85 אז. 2000 years. סטופ. לפני שאנחנו עושים את 2000 years later, קיבלתי מכה חדשה, אז בואו אני אראה לכם את זה. זה אחלה מכה. Years later. אוקיי חבר'ה, אז אחרי 2000 שנה בדיוק, אני סיימתי לעשות את כל הקווסטים, קיבלתי מכה חדשה. אוקיי חבר'ה, אז אחרי 2000 שנים של גריידינג, הגעתי להבל 191, וזה אומר שאנחנו יכולים לעבור אי. אבל לפני שאנחנו עוברים לאי הבא, יש לי משהו חשוב להגיד. קודם כל קיבלנו מכה חדשה, עוד אחת בלייט פוד, שזה כזה, שזה די חזק. ויש לי משהו אפילו יותר חשוב להגיד. רגע, חכו, לא. יש לנו 1000 אנרג'י, שזה נפלא. אבל עכשיו זה באמת משהו חשוב, אז תקשיבו לי. אוקיי חבר'ה, תראו, בפרקים האחרונים אני חפרתי לא מעט פעמים על זה שאני הולך לקנות את החרא הזה של הפורטל, שאני עדיין לא זוכר לא יודע איך קוראים לזה. מה לעשות? אני לא זוכר. אז קיצור, היום אנחנו פשוט נלך לקנות את זה. אז בואו נעשה לכם טרנזישר מהיר לשם. טוב, לא, כמה פרקים לא היינו כאן, מלא. כמה פרקים התכוונתי להיות כאן יותר מדי. אז בואו נלך לאביליטי טיצ'ר ונקנה את האביליטי האחרון, שזה הפלאש סטפ. הנה, ככה קוראים לזה. פלאש סטפ. בזבזתי על זה $100,000. זה בשיט לא שווה את זה. נכון? תודו איתי שזה לא שווה $100,000. למה? יש פה דלת? לא יודע. רגע. תטעין את הפלאש סטפ. אני מספים אותו. אני מספים את הפלאש סטפ. לא עובד. טוב, אז עכשיו אנחנו הולכים לאי הבא, שהוא אחד האיים הכי קשים שיש בפרסט סי, כאילו הכי חופרים, עם הכי הרבה בוסים ובוטים להרוג. זה הולך להיות קשה. אני לא יודע על כמה פרקים אנחנו ניתקע שם, את האמת. נראה לי הפרק הבא יהיה רק על האי הזה, רוב הסיכויים באמת. באמת אני משתדל לצלם כמה שיותר, אבל זה יהיה כזה גדול עם הרבה דברים, כל כך הרבה דברים פשוט אי אפשר. אוקיי, ג'ייל קיפר, יש לנו את הפריזיונרס. צריך להרוג 8 בחורים כאלה. הם כן יכולים להוריד את דמג' בינתיים, בואו פשוט נעלה לבל אחד מעליהם, ואז הכל יהיה בסדר. אז בואו אני אתחיל לעשות פארמינג, נראה על כולם הם כבר את המכה החדשה ותראו, ונבדוק גם כמה דמג' היא עושה לפי החרא הזה שמראה דמג', שזה באמת נחמד לראות. עכשיו אנחנו נוכל לבדוק אם המכה שווה, אם הפורט באמת טוב. אז בואו אליי
אוקיי, מורידה 1483, אז זה בסדר. בואו נראה כמה המכה הזאת בסך הכל מורידה. וואי, תהיה חזקה, 2004. בוא. אוקיי, הפסדתי באונטי. לא נורא. כן, וכאן רואים את הבחור הזה ואת הבחור ששם, וגם את הבחור ששם. זה הבחורים שיעשו לנו סבל בפרק הבא. אז בואו נמשיך בינתיים במשימות הקלות יותר, שזה הפריזיונרס, ואחרי זה יהיה לנו עוד בחורים. טוב, מקווה שאנחנו נשרוד בבית כלא הזה, אבל... אוקיי חבר'ה, הם כבר לא יכולים להוריד לי דמג'. למה ברו מנסה להרביץ לי? Player dead recently. טוב, הוא מת לא מזמן, אז אני לא יכול לתקוף אותו. הוא בא לתקוף אותי, המניאק. לא נורא. אנחנו יותר חזקים ממנו ב100% באמת. הוא גם עם גוסט פוט. באמת יש לו שני חיים. טוב, למי אכפת מזה? בואו נתמקד באיפה שהיינו. יאללה, אז נמשיך עם הגריידינג. אני אחזור לכם בלבל 200. אז בואו נעשה מהר ככה. נהרוג אותם מהר ונחזור לכם. אוקיי חבר'ה, אז קיבלתי מכה חדשה, בואו נראה אותה. תמיד אני יודע. וזה המכה מטורפת. תסתכלו, פשוט תצפו. זה יכול להשמיד, לא יודע, כל דבר. זה באמת, זה כיפת ברזל, לא יודע. כיפת ברזל לא תשרוד את זה. טוב, אז אני אחזור אליכם עוד הפעם. עוד בלבל 200. זה פשוט מכה כל כך טובה, אז הייתי חייב להראות לכם. מורידה מלא דמג', אז טרנזישן מהיר. אני אעשה פה פארמינג של 10 דקות, ולכם זה ייקח 1.5 שנייה. טוב חבר'ה, הגעתי ללבל 201. סוף אנחנו מסיימים סרטון עם מלא כסף, כאילו $100,000, שזה אחלה. אז כן חבר'ה, נראה לי אתם מבינים לאן זה הולך. זה הסוף של הסרטון, מקווה שנהנתם. אני יודע שקצת הסרטון הפעם יצא הרבה יותר קצר. אין מה לעשות, זה מה שיצא. סורי. באמת, אופס, השתדלתי לעשות כמה שיותר זמן. לא כזה קל לצלם כל כך הרבה. כאילו, אתם רואים 20 דקות כזה, קצת פחות. אני מצלם שעתיים. בפרק אחד, במשהו כמו שעה, קצת פחות, נראה לי, העליתי את הלייט למאסטרי 118, שזה פשוט מטורף. הסתכלו את הסטאצ שלנו לסוף הפרק הזה. 141, 181, 281. פשוט מטורף. 1000 HP פה, 1000 אנרגי. פשוט נפלא, באמת. חבר'ה, הפרק הזה נגמר בממש טוב. כמובן, השגנו מלא מכות על הדארק סטפ. הפרק לא נגמר בזה שאני קונה פרוט, כי לא עבר מספיק זמן מאז הפעם האחרונה שקניתי פרוט. זה הכל, אני מקווה שנהנתם. בואו נגיע ל10 לייקים, ואז הסרטון הבא יעלה. כמובן, תכתבו מה הפרוט האהוב עליכם. יהיה ממש נחמד לדעת, ואולי תופיעו בפרק הבא. אז יאללה, ביי.